צדפות, איך הם עשו את זה? שהיא כאילו בתנים כזה על הענב. לא יודעת, אבל זה... יש פה חדר שהוא צדפות. הכל צדפות. הכל צדפות. הכיסאות, השולחנות. איזה יופי, תראה, עשו פרחים מצדפות. וכל המסעדות, אתם רואים שזה כאילו שולחנות. למטה יש נהר. איזה יופי. הנה זוהר, זה לא צדפה. זה חדר צדפות. איזה מקום מאלף. בוא מורן, אתה לא מפחד? הנה, יש בחורה מצדפה לידך. לא, זה לא מצדפה. תסתכל עליי. איזה יופי. איזה מקום מהמם. איזה יופי, יאללה. אבל איזה פחד. איזה יופי. מלא. לא ראיתי בחיים מסעדה כזאת.